אם בן אדם נמצא דבר במתח, רוצה לעשות סוג של הרפייה, משהו לברר, מה אתה ממליץ? יש שתי דרכים. המתח בעיקרון הנפשי נועד הוא נובע ממחשבות כלשהן. עכשיו יש שתי אפשרות, או להפסיק לחשוב, יש שלוש בעיקרון. או להפסיק, או ארבע, בסדר? יאללה, אפשרות אחת אומרת, אל תחשוב את המחשבות האלה, תפסיק לחשוב בכלל. זה אפשרות א'. זאת אומרת, אם יש לך מחשבות שמציקות לך, אפשרות אחת, תנסה לא לחשוב בכלל. אפשרות שנייה אומרת, תנסה להבין, אפשרות שנייה אומרת, תנסה להבין את עצמך עד הסוף. כאילו, אם אתה לא מסוגל לא לחשוב, אז תחשוב עד הסוף. אפשרות שלישית אומרת, עד כאן הבנת, אחד זה אל תחשוב בכלל, שתיים זה תחשוב עד הסוף. שתיים זה תנסה להבין את עצמך עד הסוף. אפשרות שלישית אומרת, אתה לא צריך או לא לחשוב בכלל, או לחשוב עד הסוף. אתה יכול להישאר במצב הקיים, ופה יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לקטר, אפשרות שנייה זה לא לקטר. זה העניין. אבל בוא ניכנס לעניין שלך, מה העניין? בוא נדבר עליו, בוא נפרק אותו. דבר. לא יודע, לא... בוא תתחיל לדעת, נו. כן, מה אתה? קשה לי להצביע, אני לא... היה איזה מקרה... בוא נדבר על עכשיו. עכשיו, עכשיו. כן, מה עכשיו מציק? אין לי איזה מחשבה מסוימת שהיא איזה. פשוט התחושה שזה נתח כזה בגוף. אי נוחות. אתה עכשיו הטעת את מי? את עצמך. במה אמרת? אמרת, אין לי עכשיו מחשבה. נכון. לא אמרת, יכול להיות שיש לך ואתה לא יודע שיש לך. יכול להיות. נגיד בינם יש לו מחלה בגוף והוא חולה. הוא אומר, אין לי מחלה. תגיד, אני לא יודע שיש לי מחלה. תגיד, אין לי מחלה. אוקיי. נכון? נכון. כי אתה נעלת את עצמך, אתה אמרת, יש לי בעיה בלי פתרון. בעיקרון, בכל מה שאני נגיד, תגיד את האמת. תגיד, לא ידוע לי על מחשבה שלי. אני לא בטוח, לפי דעתי, לרשתי, יש שם איזה תהליך שם, שהוא רץ שם ברקע. אבל בוא ננסה להבין אותו. בוא ננסה להבין אותו. אני לא יודע במה. בוא נחשוב, מה היה קורה, מה היה יכול להיות, אם הלך אותו, הלך יותר טוב. איזה דבר, אם היה לך אותו, היה לך יותר טוב. כי הוא בעצם הסיבה, למה לא טוב לך? זה בעצם אותו דבר, אתה מבין שזה אותו דבר. אם אתה רוצה לדעת למה אתה מרגיש רע, פשוט תבדוק מה יכול לגרום לך להרגיש טוב. ואז תבין שההפך שלו גרום לך להרגיש רע. מה, זה כל כך מורכב? ואז מה ההפך שלו? מה זה ההפך שלו? זה שואל לך אותו, זה מה שאתה אומר, הסיבה שאתה מרגיש רע. אני כנראה שחסר לי משהו בזוגיות. עכשיו, כשאתה אומר לי, זה שאולי נראה לי, עלה לי. כן. כשחסר לי פתאום, אז אני מרגיש ככה שזה לא הולך, זה לא... עכשיו, השאלה המעניינת זה למה לא היית מודע לזה שזאת הסיבה. זאת גם שאלה מעניינת. באמת מעניין. זאת שאלת השאלות בתכלס. כי אם אתה תבין, אז אולי אתה תגלה עוד אלף דברים שנסתרים לך, אתה פתאום תגלה אותם. כן, כי כשאתה אומר, אני אומר, מה אתה רוצה לזה? ואז הזכרתי פתאום שמיפרע לי איפשהו שם על זה. איכשהו ככה, התחקתי את זה או משהו כזה. עכשיו בוא נתבונן, אתה רוצה להיכנס פנימה? אין לי בעיה. בוא ניכנס פנימה, אז מה מציג כרגע? כרגע ספציפית, אני לא... אל תתחכם, לא, אל תגיד לי כרגע הכל בריא, אני בריא. אל תגיד, לא, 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 תגיד ברמה רגשית. יש סוג של... תחושה של? תחושה של... אי נוחות, מתח, לא יודעת בכל זאת. בוא נשאל לך שאלה אחרת. מה מחוויית האלוהים אין לך כרגע שאותה אתה מחפש בדרכים אחרות? תחזור על השאלה. מה מחוויית האלוהים שאין לי? מה? יש אלוהים, נגיד, שלמות. מה מחוויית השלמות חסר לך שאתה מנסה לחפש את זה כרגע? מה? בדרך כלל דוגמה, נגיד זוגיות בתכלס? כן. אף אחד, מה זה זוגיות, תכלס? מה זה זוגיות? מה זה זוגיות? עוד פעם, יש עוד פרספקטיבות, יותר אחת מהפרספקטיבות. בסדר? יש את הפרספקטיבה של המשוגעים כמוני, שמבחינתם זוגיות זה כפשוטו. אבל בוא נלך איתך על השכל של האנשים, בסדר? מה זה זוגיות? מה זה זוגיות כפשוטו? לא, לא, לא. נסביך אחר כך, מה זה כפשוטו. זוגיות, מה זה זוגיות? זוגיות זה אתה לוקח חפץ דומה, אתה לוקח חפץ, יש חפץ שזז, ובגלל שהוא זז, נראה לך שהוא שונה מערן, נראה שהוא משמיע צלילים והוא גם דומה לך, אז נראה לך שכאילו אתה מרגיש איתו הזדהות,
ואתה רוצה לאהוב אותו, או שהוא יאהב אותך. אוקיי? עכשיו, זה מקרב אותך לחוויית האלוהים. נכון. למה? כי אצל האלוהים יש לך את ההשתוות, ויש לך את כל העניינים האלה. נכון. עכשיו, זה מה שקורה, זה נקרא זוגיות אנושית, כאילו. הרגילה, כן. הרגילה. כן, עכשיו, אצלי לדוגמה נגיד, זה לא שאין זוגיות, זאת אומרת, זה לא שאני אומר הוא דומם. אם יש לך שכל, כאילו אם אתה כבר הבנת את הכל, אז עכשיו אתה יכול להלביש את האחדות בתוך צמצום. זאת אומרת, עכשיו אתה יכול להגיד, עכשיו אתה כאילו יכול לשקר את עצמך ולהגיד, כן, זה בן אדם, הוא לא אוהב, ולכן אני אוהב אותו יותר מאשר דבר אחר. אוקיי? אבל זה רק אם אתה כבר הבנת את ה... אם כאילו, אם כבר יש לך את האחדות. אבל בעיקרון בתכלס, כל מה שבן אדם מחפש, זה לחוות את חוויית האחדות. זה מה שהוא מחפש. עכשיו, זה מולבש לך באמצעות דבר של זוגיות נגיד. זה לא היה לי, זה פתאום צף לי פתאום. לא יודע, מהתהליך שעשינו, זה סוג של זה התרומם לו. לא, אני שאלתי אותך, מה היה, מהו הדבר שאם היה לך אותו, היית מרגיש יותר טוב, וקפץ לך בראש זוגיות. זה מה שקפוץ. כן, כן, זה מה שעולה לי כבר. בסדר, בסדר. זאת אומרת שכרגע אתה חווה חסר בגלל... עכשיו, אני שואל, מה חסר לך בעצם? נגיד, עכשיו אני אקח לפה תמונה, נגיד, חיין, אתה יודע, הקיר הזה אוהב אותך, בסדר? או נגיד, אתה רוצה לאהוב מישהו, אתה אוהב את הקיר. או לא, לא, אני לא רוצה. מה חסר שהזוגיות נותנת? מה הדבר? אהבה. אנחנו מסכימים עם אהבה, אבל זה לא עונה. כי אמרתי לך, אהבה, אתה אוהב את הקיר, למה אתה צריך אהבה עם בן אדם? אה? עוד שהוא לא מסוגל לאהוב אבן, כמו שהוא מסוגל לאהוב אישה. אני מסכים, אני מסכים, אני מסכים. השאלה היא, זה מה יש מאחורה. מה, שהיית ילד בגיל 3, היה חסר לך זוגיות? לא. לא, למה עכשיו חסר לך? מה השתנה בתודעה? כך נגיד בעלי חיים, חסר להם זוגיות? לא חסר להם זוגיות. יכול להיות שחסר להם הגנה הישרדותית. אבל זוגיות? לא חסר להם זוגיות. אין להם שום עניין בזה. חוץ מכמה בעלי חיים שהם ככה... זה לא המסה. כן. פחות לא המסה שאנחנו מכירים. כן. למרות שמישהו יגיד, הם צריכים זוגיות, נמצא איזה איזה. אבל בעיקרון בתכלס, זוגיות זה צורך רגשי. כן. אם היית, לדוגמה, נגיד בזוגיות אוהבים אותך, ואז אתה אוהב את עצמך יותר. אם היית אוהב את עצמך בלי זה, לא היית צריך שאוהב אותך, לדוגמה. אז מה בעצם אתה מחפש, מה בעצם אתה רוצה? אני אתן לך דוגמה. נגיד דמיין מישהי בראש, בסדר? נגיד קיבלת אותה. נפתר לך בעיה? נגיד שכן. נניח שכן. עכשיו תחשוב בהיגיון. נגיד שקיבלת אותה. האם בכל מצב אתה תרגיש סיפוק, או שאם פתאום תשנה את ההתנהגות שלה, אתה תחווה חוסר סיפוק? ברור, שאם תשנה... זאת אומרת, זה לא מספיק שתהיה מישהי. צריך משהו מסוים שיהיה בה כדי ש... ומהו הדבר? מה לדוגמה לא היית מוכן לקבל? נגיד מישהי שאומרת לך ככה וככה, זה מכניס אותך לדיכאון של עכשיו. אוקיי. כי עד דרך זה אנחנו מבודדים, אני לא רוצה את המישהי, אני רוצה את, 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 את הדבר הספציפי. אז בוא נלך להפוך. אם עכשיו נגיד לקראת מישהי דוגמה, ומה לא היית מוכן לקבל? זה לא כל כך קשה. מה לא היית מוכן לקבל בה? כאילו, איזה תכונות לא היית רוצה בבת זוג? אם היא לא הייתה אינטליגנטית... מה נגיד את הצורה אינטליגנטית? למה חשוב שתהיה אינטליגנטית? שאני יכול לצורך בשיחה. יפה. זאת אומרת שמה שחשוב לך זה צורך ליצור שיחה. נכון. אתה יכול להגיד, אני רוצה ליצור שיחה עם מישהו שאני אוהב. נכון. בשנייה. אבל אם לא היה לה אפשרות ליצור לך שיחה, לדוגמה, אז אתה לא אוהב אותה גם כן. חלק מהסיבה שאתה אוהב אותה זה כי אתה יכול ליצור את השיחה. עכשיו, מה יש מאחורי הרצון ליצור את השיחה? מה השיחה שלנו מאחורי זה? כאילו, אתה יושב על כיסא, ואתה מדמיין, אתה מרגיש דיכאון, אתה אומר, אם אתה למישהי, לא לדיכאון, דוגמה. אתה מדמיין את המישהי האידיאלית, אוקיי? עכשיו, על המישהי האידיאלית הזאת, אתה בעצם מלביש רצונות. עכשיו, אתה אומר, לדוגמה, אחד מהרצונות, לשוחח איתה. זאת אומרת, שאם לא אתה לשוחח איתה, לא היית מרוצה. זה לא מניח. זאת אומרת שבעצם אתה רוצה לשוחח עם מישהו על משהו. אתה לדוגמה נגיד רוצה ש... אני לא אתן לך את התשובות, אבל בעיקרון, אתה בעצם רוצה את חוויית השיחה עם המישהי הזאת. נכון. ועכשיו השאלה היא, זה למה אתה רוצה את זה? מה זה? זה עצמו לבוש של מה זה. זאת אומרת, הדיכאון,
חלק ממנו הוא לבוש של הזוגיות. והאין זוגיות הוא לבוש של הנסיכה זוגית. כי אתה לא צריך את הזוגיות, אתה צריך את השיחה הזוגית. נכון? זה לבושים. כן, כן. אתה בדיכאון בגלל הזוגיות, וזה בחלקים. והזוגיות זה בגלל השיחה, והשיחה בגלל מה? למה בעצם אתה צריך מישהו, למה אתה צריך אותה לשוחח איתה? אתה רוצה שאני אגיד לך איך בודקים? מאוד פשוט. דמיין שאתה משוחח איתה, זה עושה לך טוב. כן. יפה. על מה אתה משוחח איתה? לדוגמה. על דברים של החיים. על דברים של החיים, שנייה, שנייה. אם נגיד אתה משוחחת איתך כל היום, אל להרכיב מטוסים. זה מעניין אותך באותו מידה? לא. זאת אומרת, זה גם לא השיחה. זה שיחה על משהו מסוים. נכון. עכשיו, בוא נניח שהיא משוחחת איתך. בוא נניח שהיא משוחחת. אז ככה עושים את המחויב אפשרי, מחויב אפשרי, עד שנגיע לנקודה. עכשיו, בוא נניח שהיא משוחחת איתך. מה זה נחשב עבורך שיחה טובה? מה זה נחשב שיחה רעה? אבל תסתכל שנייה, תרכז לך אחורה, תסתכל. מה אמרתי לך בהתחלה? אמרת שדיכאון, לא יודע למה. בסדר? מה אמרתי לך? מה נחשב עבורך טוב, מה נחשב רע? אמרת לי, טוב זה בלי, טוב זה עם זוגיות, רע זה בלי זוגיות. Okay. אז עברנו לזוגיות. עכשיו אמרתי לך, בתוך הזוגיות, מה זה טוב, מה זה רע עבורך? אמרת לי, רע זה בלי שיחה, טוב זה עם שיחה. Okay. עברנו לשיחה. בעצם מצאנו, שאתה רוצה, זוגיות ושיחה. Okay. צמצמנו. Okay. עכשיו בוא נלך בתוך השיחה. אמרנו, נגיד, שיחה על מטוסים לא מעניין, שיחה על החיים מעניין. עכשיו בוא נלך בתוך השיחה על החיים. Okay. איזה דברים, אם היית משוחח איתה על החיים ולא היה שם, לא היית מרוצה. כאילו, מה בעצם, איזה תועלת אתה מפיק מהשיחה על החיים, שבלעדי התועלת הזאת לא תהיה מרוצה מהשיחה על החיים? אתה שם בהיגיון. נגיד שאת משוחח איתה ואתה לא מרוצה בסוף. מה יכול לגרום לכך שאתה משוחח איתה על החיים? שהיא תבין אותך. שהיא תבין אותך? כן. ואם היא מבינה אותך? רגע, אם היא מבינה אותך, סגרנו? רגע, תתרכז. אם היא מבינה אותך, ומה זה נותן שהיא מבינה אותך? וואלה, אין לחשוב, זה מעניין. אני חושב שזה מאוד פשוט. בוא נניח, אתה דרך בודקים, נעשה על הפוך. נניח שהיא מבינה אותך, האם יכול להיות מצב שהיא תבין אותך ועדיין לא תהיה מבוצה? בואו נראה שכן, יפה. מה יכול להיות, איזה מצב יכול להיות שהיא תבין אותך ושלא תהיה מרוצה? אם לדוגמה... אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה? כן. בוא נגיד, במה אתה רוצה שהיא תבין אותך? לא יודע, אני עכשיו אף להתבזר לי לגמרי. לא, בוא נחזור מההתחלה, בוא נחזור מההתחלה. אתה עכשיו יושב על כיסא? אוקיי, דיכאון, בסדר? עכשיו אתה אומר, אני רוצה... עכשיו אם תדמיין מישהי שיושבת איתך ומדברת איתך על נושא מסוים, ותבין אותך, זה יגרום לך להרגיש טוב, נכון? יפה. עכשיו, למה זה יגרום לך להרגיש טוב? מה יש מאחורה? מה נתן לך זה שהבינו אותך? לא יודע, זה סוג של... לא, זה הדבר שאנחנו מחפשים אותו. הרי זה מה שאתה מחפש בסוף. אני אגיד לך מה אתה מחפש. אתה...